מודה! גם אני חוטא לפעמים בצפייה! סאוס פארק, אנימציה, לא יותר! מגיע, סחטיין לשידורי קשת! הלו! פרגן לשידורי קשת. וואלה, שקם את עצמך. גילוח מושלם מתחיל בג'ל לגילוח ג'ילט סירייס, המכיל חומרי לחות ומרקחים לגילוח חלק וקרוב יותר. גילוח מושלם עולה עכשיו פחות. ג'ל לגילוח ג'ילט סירייס ב-25% הנחה. אג'קס מבריקה בסדרה לניקוי כללי. אג'קס חגיגת הפרחים. עם עוצמת הניקוי המוכחת של אג'קס, מנקה ומבריק במהירות ללא מאמץ, ומבשם את הבית בניחוחות פרחוניים ייחודיים לזמן ארוך במיוחד. אג'קס חגיגת הפרחים. ניקיון מהיר מהיר וניחוח שנשאר ונשאר. Maradona en medio campo, vamos Dieguito que se enfriza. Estamos con esta Maradona, Maradona busca tener la botana en la línea, lo busca Batistuta, Batistuta se lo mete Maradona, Maradona se va Maradona, ta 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 gol gol gol. Misadot pasar argentinayot, el gaucho. וואו, קוואדרטיני של אורקר. משהו, אני למסה מהקרם של קוואדרטיני. יותר קרם, בטח, אני כבר מכין אותם. בבקשה. ועכשיו קוואדרטיני באריזת חיסכון, 20% יותר. לא רק לזה טעים, לא רק לזה מדהים. חדש בקולנוע. בשניים בדצמבר זה קורה. ארנולד שוורצנגר חוסר בענק. Thousand years you've waited for my return. סוף העולם, מיום חמישי בקולנוע. את לא מאמינה, אמא, זה לוקח לי אולי שתי דקות. קי! אני יודעת שהילדים אוכלים כמו שצריך. קי! ואני לא צריכה לספר לך עד כמה הילדים אוהבים את זה. קי! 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 פירה של תלמה. ולכבוד החנוכה מכינים לביבות טעימות מפירה של תלמה. מתכון בגב האריזה ובתלם 10. 12-12-33-11-33. לא יאמן! חתיק גרדן הממולא קרם אגוזים של אורקר. רק 2 שקלים ליחידה. איזה מבצע טעים! רק למצטרפים לברק, 013 מבצע, 50% הנחה לכל העולם בכל שעה לשלושה חודשים. לדוגמה, ארצות הברית 35 אגורות, בריטניה 34 אגורות, 50% הנחה בכל שעה. רק ברק 013 מתחייבים למחירון הנמוך ביותר לכל העולם. הצטרפו חינם ותרוויחו, 1-800-013-013. 013 ברק. 1, 2, 3, ו... יקה תום, ציקי ציקי! דודו טופז את המורל מרים, אליפות העולם בשחייה עם סירי! יקה תום, ציקי ציקי! בדיוק! רק בישראל, כרגיל בראשון, שוקי מול לימו! מוציא לי לשון! ומיד אחרי דרמה וגרג, בואו תראו מה מתברק! קיצי סייל, פרידמן טל או סימונה שעל הזמן חבר! חלומות והקיצי! ציקי ציקי צם! מחר, הערב הראשון של הטלוויזיה, שידורי קשת טלוויזיה מספר 1. יקה צם! ביום שלישי, בכל יום שלישי, ב-9:20, חייו של מישהו משתנים. חייו של מי ישתנו ביום שלישי הקרוב, אברהם ויעקב. שלישי, מה שמתחיל במבט, לפעמים נגמר במיטה. בוא נעלה אליי. פלורנטין, שלישי, 10:30, ערוץ 2, תלעד. איך זה? לא הטעם שלי בכלל. תציב לעצמך מטרות, אבל תזכור שהדרך חשובה לא פחות. לעולם אל תלחץ יד למי שלא מסתכל לך בעיניים. תמיד תדיל ספק בפוליטיקאי שמתחיל משפט ב-אני. אל תשכח לשתות מים. אל תהיה מאוהב בשאלות של עצמך. תקשיב. גוש את העיתונות עם גיא זוהר. שבת, 7:20. שני, הערב, הלוהט של השבוע, ב-8:30 פיסוסים. יצפן כובש את הוליווד בסערה. ב-9:30 משאל חם, התוכנית שקובעת את סדר היום הציבורי. ב-10:50 סקס והעיר הגדולה. וב-11:20 ג'ון ג'ונסון ונש פריג'ט. שומעי הלוהט ברשת. לא זזים מהבית. Oh, my God.
קומנדו. Oh, sorry, I taped these at home, so there's more commercials. Hey, kid, do you love Cheesy Poofs? Yes. Well, Cheesy Poofs is looking for a kid to sing the Happy Cheesy Poofs song.